שלום לכם, ילדים וילדות חמודים. בובינה, קפיצי לא הגיע. מה? איפה הוא יכול להיות? אני לא יודע, אני רק יודע שהוא לא הגיע, ומכיוון שהוא לא הגיע, אני יודע שהוא מאחר. הסבר נפלא, נינו. אצילו! אצילו! תפסו אותו, איפה בובינה? בובינה, הגעתי. מה כל הרעש הזה, קפיצי? הוא ראה רוח רפאים. זה אפילו גרוע יותר, עשיתי מעצמי טיפש. טיפש יכול לעשות מעצמו טיפש? מה אמרת? מה אמרת? רק אמרתי, תגיד קפיצי, מה קרה לך? כשהייתי בדרכי עליכם, ניגש אליי אדם זר והציע לי גלידת גזר, ולמרות שידעתי שהוא אדם זר, עשיתי טעות והלכתי איתו למכולת. מה? ומה קרה אז? במקום לקנות לי גלידה, הוא הכניס אותי לסק ולקח אותי לקרקס. מה? הוא חשב שאתה ליצן? אל תצחקי, זה לא יפה, בובינובה. ואז הוא לקח אותי לכלוב של אריה רעב, וזרק אותי לתוך הכלוב, כשאני עדיין בתוך השק. האריה אכל אותך? מה פתאום? היא ממש בדרנית היום. טוב, ואז אריה תפס אותי, והוא כמעט בלע אותי. ומה קרה? התעוררתי מחלום, ראיתי שמאוחר ורצתי לכאן. זה בכלל לא מצחיק. טיפש אחד. מסיוטי הלילה של קפיצי אפשר ללמוד. ילדים חכמים לא מדברים עם זרים. כן, אם אדם זר שאינכם מכירים ינסה לפנות עליכם, כדאי שתרוצו לקרוא למישהו שאתם מכירים היטב. מכיוון שהאריה לא אכל את קפיצי, אנחנו שמחים להציג את תוכניתנו המקסימה, מהדורת חדשות הבובונים. ישנו מקום אחד בו כולם מאושרים, אתה שם לא לבד כי כולם הם חברים, והעולם יפה כל כך ואין לך שום פחד עם כל הבובונים ביחד. כן, כולכם מוזמנים, אז בואו למופע של חבורת הבובונים. נשחק, נשתולל, ובעולם אנחנו נטייל. ככה זה בארץ הבלבול, נינו התינוק לא יוותר על תעלול. הכירו נח החם ושמו מרשו, וקפיצי כמובן הארנב החצוף. מה אתה עושה? תגיד לי קפיץ, אתה מקרה אבוד. טום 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 טום, אז בואו אחרינו ונלך לאיבוד. כן, כולכם מוזמנים, אז בואו למופע של חבורת הבובונים. נשחק, נשתולל, ובעולם אנחנו נטייל. ועוד אחד חשוב מאוד, נבחן אשר על הדותים. טום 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 טום, תופף לי עוד, הוא עוד מעט יתחיל לרקוד. אז זהו מהר עכשיו לדרך, שמחנו להציג את חבורת הבובונים. המופע יתחיל מיד, טום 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 טום, יהיה נחמד באופן מיוחד. כן, כולכם מוזמנים, אז בואו נצטרפו אל חבורת הבובונים. נשחק, נשתולל, עולים לשידור במהדורה נוספת של חדשות הבובונים, שתמיד תמיד מחדשים ראשונים. טוב, כמעט תמיד. ידיעות מרעישות מגיעות מהג'ונגל באפריקה. הקשיבו, החיות וקבצים שיחקו כדולגל והמשחק הסתכם בקטלה. מה? מה אמרת, נינו? זה לא נכון. אבל זה מה שכתוב פה. הנה, החיות וקבצים שיחקו כדולגל והמשחק הסתכם בקטלה. או, בחיי. הוא התכוון לומר, אריות וכבשים שיחקו כדורגל והמשחק הסתיים בקטטה. סליחה על הטעות הקטנטנה.
משחק כדורגל שערורייתי בין 11 אריות אפריקנים אכזריים לבין 11 כבשים תמימים הסתיים במריבה קשה והופסק בגלל היעדר שחקנים על המגרש. זה היה המשחק האחרון בסדרת התחרויות על גביע הזהב. המשחק התנהל בהצלחה רבה עד שהשחקן המצטיין של נבחרת הכבשים הבקיע גול מדהים בעזרת קרניו. כשהבחין השוער של נבחרת האריות שהזברה שמונתה לשופטת אינה שמה לב למתרחש, הוא טרף את השחקן המצטיין של נבחרת הכבשים בזמן שזינק על הכדור. כשהתוצאה הייתה 4-0 לטובת נבחרת הכבשים, הבחינו הכבשים שארבעה משחקניהם חסרים. ואז התחילה הקטטה. בזמן הקטטה הבחין המאמן רון כבס בהיעלמותם המסתורית של עוד שניים משחקניו, וגם הזברה השופטת לא נראתה עוד על המגרש. אז ברח המאמן עם מה שנותר מנבחרת הכבשים שלו, והאריות נשארו לבדם על המגרש, מלקקים בהנאה את פיותיהם. הישר מאפריקה, השדרן האמיץ שלנו נבחן, ידווח לנו על האירועים האחרונים. אליך נבחן! זה לא השדרן האמיץ שלכם, בובינה, זה השדרן שכמעט ולא היה איתכם עוד. לפני כמה דקות, כשניסיתי לראיין את אחד האריות, הוא כמעט טרף לי את הראש. ספר לנו מדוע עזבו הכבשים את המגרש, נבחן. המאמן שלהם, רון כבס, אמר שעדיף להפסיד את המשחק מאשר להפסיד. להפסיד את כל הקבוצה. זה היה שידור מיוחד לחדשות הבובונים. נבחן הכתב ששיחק לו המזל והוא ניצל ממש בנס, נפרד מכם לשלום, להתראות, אימאלי. ועכשיו שליחנו המיוחד קפיצי, הישר מהג'ונגל באפריקה, יספר לנו על הקבוצה המנצחת האריות. אליך קפיצי. כרגע שוחחתי עם האריה מלך הג'ונגל, בובינה. הוא הכריז שהאריות הם לא אלופים במשחק כדורגל, אך לעומת זאת הם אלופים בכוח שלהם ובאומץ ליבם. ספר לנו מה עוד גילית, קפיצי. האריות חיים בערבות אפריקה והודו. הם נחשבים לאוכלי הבשר הגדולים ביותר בעולם. האריה תוקף את הטרף שלו, שהוא הזברות, האנטילופות, הצבעים, ולפעמים אפילו את הג'ירפות ואת הפילים האפריקאים. האריה הוא מלך החיות, אך הנקבה היא זו שעורכת את הציד, נכון? נכון מאוד, בובינה. הלוויה היא זו שתוקפת בדרך כלל את הטרף, והאריה רק עוזר לה בציד עצמו, הוא כמעט ואינו תוקף. מבינים? הלוויה בטח מרביצה לבעל שלה. האריה הוא בעל חיים אכזרי, אבל כשלוכדים גור אריות, קל לאלף אותו והוא יכול להיות כוכב בקרקס. כמה שנים חי אריה, קפיצי? אריה יכול לחיות כ-20 שנה. הוא שוקל בין 130 ל-230 קילוגרם. הוא לא בסכנת החדה. אז האריות אינם נעלמים מהעולם? כמובן שלא, בובינה. כשהצייד מנסה לצוד את האריה, הנגבה נושכת אותו בום בישבן, וזה מגיע לו. תישארו איתנו, כי בעוד שניות ספורות אנחנו נשוב עליכם עם מהדורת חדשות הבובונים, הראשונים שמדווחים על האירועים האחרונים. שלום ולהתראות. אוללה, זהו זה, שלום כלבים, כאן תחנת הרדיו שגורמת ללבכם להלום בקצב. אנחנו עולים לשידור בתדר מי יודע איזה. אתם מקשיבים לתקליטן שלכם נבחן ברשת הכלב FM. תחנת הרדיו שמקשקשת לי את הלב. אוי, זה משגע אותי. נמצאות איתי היום המזכירות היעילות והיפהפיות שלי, בריג'יט ופופו. הן עושות הכל, פרסומות, עבודות משרד, שרות וגורמות ללב שלי לקשקש. או, איזו התלבטות קשה. מי משתי היפהפיות האלה תזכה לגור בלב שלי בלי לשלם שכר דירה? נבחן ממש השתגע היום. ואם כבר מדברים על אנשים משוגעים, טכנאי השידור שלנו היום מחליף את קפיצי הארנב שלא הצליח להגיע, והוא לא אחר מאשר הסופר סופר היפר אלוף הטכנאים הגדול מכולם, נינו. שלום נבחן. אני
רוצה לשלוח דרישת שלום חמה ונשיקות לאימא, לאבא, לסבא ולסבתא. כן, ואני גם רוצה לשלוח נשיקות לפולי, לוויקטור, לג'וני, לפטי, לדולי, לקלרה, לפנינה, לבטי, לשולי, ללורי, לפפה, לבילי, לנלי, לקלי, למימי, לניני, לביל השמן, לבטינה הרזה, לבובינה, למרשוף, וגם... היי, נינו, תפסיק! זה לא טקס קבלת האוסקר! אוי, כמעט ושכחתי לשלוח דרישת שלום ונשיקות לדניאל, לניל, לרוני, לבוב, לאלכס, למייקי, לרובי, לאלכסנדרה, למלי, לדבי, לנולי, ללורה, לבני, לשושו, נינו, נינו! תפסיק בבקשה להפריע לנו בתוכנית, אנחנו כבר נמצאים בשידור. אני לא מפריע, אני רק רציתי להיות נחמד כי אני קטנטן כזה. רצית שמצית, עכשיו שימה לפטיפון את התקליט של נותני החסות שלנו. אוף לזזל, אפילו תינוקות קטנים צריכים לעבוד בתחנת הרדיו הזאת. תחנת רשת הכלב שמחה לשדר לכם כמתנה מהביסקוויט המעולה לכלב ביסקו כלב, תוכנית מוזיקה עדכנית לכל הכלבים הגזעים חובבי המוזיקה. רוק! רוק! תנו לי רוק! זהו זה הזמן לרוק! כן כן נכון, זה הזמן לרוק! התוכנית מוגשת בחסות החטיף הבלתי אכיל, הבלתי רגיל, ביסקו כלב. ביסקו, הביסקוויט המעולה לכלב. ביסקו כלב. ביסקו כלב. פריך, טעים וזה גם טוב לכלב. ביסקו כלב. ביסקו כלב. הוא ביסקוויט טעים וטוב לכלב. ביסקו כלב. ביסקו כלב. ביסקו כלב, הביסקוויט המעולה לכלב שמבין. ביסקו כלב. ונעבור לתוכנית הרוק. תחנת רשת הכלב גאה להציג בפניכם את הגדול מכולם, זמר הרוק האמריקאי המפורסם, מייקל ג'קסון! לא, נבחני! הבאתי לתוכנית שלנו היום מישהו מדהים! הוא הרבה יותר טוב ממייקל ג'קסון הטיפשי שלך! נינו, מה איתך? אני הצלחתי להשיג את מייקל ג'קסון, ואתה מספר לי שמצאת מישהו יותר טוב ממנו? כן, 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 כן! הבאתי לתוכנית שלנו את החבר הטוב שלי, בוטן המטורף! הוא בוטן מאוד מאוד חכם! נכון! שלום ילדים! תראו אותי! אמא, סבתא, דודה, אני מופיע ברדיו! מה זה? מה קורה פה? בוטן שר בתחנת הרדיו FM שלי? מה אתה חושב, שאני ליצן בקרקס? נינו, בוטנים הם רק בשביל פילים, ואני לא חושב שיש איזה פיל שמקשיב לתוכנית שלי עדיין. אני לא יודע בקשר לפילים, אבל חמורים בטוח מקשיבים לתוכנית שלך. איזה טוב! כן, אנחנו מקשיבים לתחנת הרדיו שלך אצלנו במחנה כל יום, כל יום. מי זה אנחנו? אנחנו זה כל צבא הבוטנים, זה אנחנו. יופי! באמת, זה כבוד גדול, שמעתם את זה? אפילו צבא הבוטנים מקשיב לתחנת רשת הכלב שלנו. ספר לנו מה קורה אצלכם במחנה. חברי טוגני יספר לך. ובכן, זה הולך ככה. כשאנחנו עושים משהו לא בסדר, המפקד כועס וצועק. עכשיו, בתור עונש, אתם תקשיבו לתחנת הרדיו FM של נבחן. ואז הם קושרים אותנו ומפעילים את הרדיו. זה עונש רציני, מבין אתכם. מצחיק מאוד, מצחיק מאוד. כדאי שתתחילו לשיר, כי אני הולך להביא לכאן פיל שפשוט מת על בוטנים. תיזהרו, אני ממש משוגע. לא, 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 לא. קפיטן שמן בעצבנים מאוד צורח כל הזמן, צורח כל הזמן. תוגן מהקטן הוא האחיין של המפקד, עושה
השקע כבר לגן, אבל הוא לא פוחד. הוא גד גדול מבין מה זה ימין ומה זה שמאל. ובוטן הטיפשון חולם להיות גיבור גדול. להיות גיבור גדול. צבא הפיצוחים הזה הוא צבא קצת מטורלל, אבל הכי גנוב הוא כמובן הגנרל. הוא מוביל את הצבא אל כל המלחמות. גיבור גדול שכל העם אוהב אותו מאוד. אבל כשהוא יוצא לקרב תזכור שזה כואב, כי הוא יחזור אבל אתה תשאיר שם את הלב. תשאיר שם את הלב. היו הישן מקצה העולם צבא מיידר של בוטנים, צבא אמיץ מלא בחיילים מכוננים. בוטט וגני וגם רוגת קראו בראשם עומד קפיטן שמן בעצבני מאוד צורח כל הזמן. צורח כל הזמן. קוטני הקטן הוא האחיין של המפקד, עושה בשטח כל הגן אבל הוא לא פוחד. הוא רק לא מבין מה זה ימין ומה זה שמאל. ובוטן התקשון חולם להיות גיבור גדול. להיות גיבור גדול. צבא הפיצוחים הזה הוא צבא קצת מטולל, אבל הכי גנוב הוא כמובן הגנרל. הוא מוביל את הצבא אל כל המלחמות, גיבור גדול שכל העם אוהב אותו מאוד. אבל כשהוא יוצא לקרב תזכור שזה כואב, כי הוא יחזור אבל אתה תשאיר שם את הלב. תשאיר שם את הלב. תשאיר שם את הלב. תשאיר שם את הלב. נו, אהבתם את זה, בנות? כן, זה היה ממש מהדר. זה הדבר הכי משגע בתחנת הרדיו, רשת הכלב. בוטן הוא כל כך חינני, ממש מדליק. וואו, שמעתם את זה? אני בוטן מדליק, איזה כיף לי. איזה הצלחה. תגיד לי, נבחני, תחנת רשת הכלב תיתן לנו פרס? כן, כן, אנחנו רוצים פרס, כן. כן, כן, כמובן. אני אכניס את שניכם לתוך השקית הזו, והם קור בוטנים מטוגנים לכל הפילים בקרקס. בואו הנה, בוטנים קטנים, אני אתפוס אתכם. מה קורה? אני אתפוס אתכם. די, תפסיק, תפסיק, משוגע. תפסיק, תפסיק. מה זה? תפסיק. עקב מאומה בלתי צפויה באולפן, תחנת הרדיו רשת הכלב תפסיק את שידוריה לזמן קצר. נחזור ברגע שהעניינים ירגעו קצת. להתראות! על הנגינה של קפיצי אני מרגישה כל כך מאוהבת. מי שמאוהב זה נינו. במשך השעה האחרונה הוא לא הפסיק לבהות בירח. מרשוף, זה לא מנומס לדבר כשמישהו מנגן בפסנתר. נדמה לי שלא אני דיברתי ראשון. בובינה, בובינה, אוף לזזל. אם לא תהיו בשקט, אני אפסיק לנגן. אבל קפיצי, הירח כל הזמן טס בשמיים, והוא טס נורא מהר, ולא עוצר לרגע. למה, בובינה? למה? עוד שאלה חכמה של נינו. אני אסביר לך, נינו. קודם כל, הירח באמת זז, אבל הוא זז כל כך לאט, שבמבט רגיל אי אפשר לראות את התנועה שלו. כן אפשר לראות, אני ראיתי. נראה אותך מסביר את זה. מה שראית היו העננים ששתים בשמיים כשהרוח דוחפת אותם. כשאנחנו רואים את הירח מבעד לעננים, נדמה לנו שהירח בעצמו שת בשמיים. אבל זה רק נדמה לנו, נינו. הירח נע סביב כדור הארץ, אבל התנועה שלו בשמיים היא כל כך איטית שאנחנו לא יכולים להבחין בה. אז כשהירח שעת בשמיים הוא איתי כמו צו, אבל כשהעננים שתים בשמיים הם מהירים כמו ארנב, נכון? נכון מאוד, נינו. עכשיו בוא נשב בשקט וניתן לקפיצי לנגן בפסנתר, טוב? טוב, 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 טוב.
בשקט. טוב. אתה יכול לנגן, קפיצי. נינו לא יפריע לך עוד. טוב, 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 טוב. בסדר. בובינה! למה כשקפיצי מכה על הפסנתר, הפסנתר לא צורח? איי, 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 איי! למה הוא משמיע מוזיקה? למה? איזה נודניק! אני אראה לך למה. כשאני מכה על הישבן של תינוק, כולנו יודעים שהוא לא משמיע מוזיקה, אלא הוא צורח. איי, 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 איי! אדיר! בואי נה! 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 בואי